בוקר טוב. בוקר טוב. תשמע, אתה כבר אורח קבוע כאן, לא צריך להציג אותך, בטח שלא בפני תושבי הצפון והגליל. בתקופת המלחמה אפילו לפעמים גם שכרת דירה בקריית שמונה, כך שאתה מכיר את הכאבים שלנו, אתה מכיר את הקשיים פה באזור. ואני רוצה לפתוח בנושא האקטואלי ביותר כאן לצפון, הפסקת האש, מסמך ההסכם בין ישראל ללבנון, בתיווך ארצות הברית בסוף השבוע. מה היית עושה אחרת? כולם יודעים לבקר את ראש הממשלה ולומר מה הוא היה צריך לעשות, וכולנו גם יודעים לומר מה אנחנו דורשים, אבל מול נשיא ארצות הברית, מה אתה היית עושה אחרת? קודם כל ישבנו בקבינט בדיונים שדנו בקווים האדומים שלנו להפסקת האש. ותמיד אני אומר להם בחדר, אני הצעיר שבחבורה. החברים שלי שהיו איתי בצבא נמצאים שם במילואים, והם מספרים לי שמגיעים מחבלי חיזבאללה לבתים הסמוכים, מתמקמים שם, מביאים איתם תחמושת, טילים, והם רואים אותם מול העיניים והם לא יכולים לראות. עכשיו תראה, אני חבר בקבינט, אומר את הדברים שלי גם כשלא מסכימים איתי, אבל חשוב לומר אותם. חשוב לומר אותם גם בקבינט וגם לאזרחי מדינת ישראל. ולנשיא טראמפ, מה היית אומר? רק שנייה, זה בתוך האירוע. אני תכף אתייחס לנשיא. אבל קודם כל חשוב להגיד לאזרחי ישראל את האמת. כי כשאמרו הפסקת אש, הייתה הפסקת אש, ולא הגיוני שיבואו ויגידו יש הפסקת אש אבל כל חייל יכול לראות אם הוא מרגיש מאוים. אז שאלתי את שר הביטחון בקבינט, מה זה נקרא מאוים? אם עכשיו אתה רואה את חיזבאללה, את המחבלים, מתמקמים מולך, מכוונים את הרוב, לא יורים, מכוונים את הקנים. יש אישור לירי? אז התחילו התפתלויות. אתה רוצה לעשות הפסקת אש? לך לציבור, תגיד לו את האמת, תגיד לו זה המצב כרגע, לוחצים אותנו בארצות הברית, ואנחנו פרסנו את הכוחות שלנו מחדש, וזה הקווים. אל תסתתר, לא מאחורי הרמטכ"ל ולא מאחורי פיקוד מסוים, תבוא תגיד את האמת. את זה הציבור מעריך יותר. ואת זה אמרת לראש הממשלה נתניהו, ואמרתי את זה לראש הממשלה, אמרתי את זה לראש הממשלה, אמרתי את זה לכולם, ודאי שיש אילוצים, ודאי שיש לנו איראן, אנחנו נמצאים בקרקע, הרגליים שלנו בקרקע, אנחנו מבינים היטב שאנחנו חלק מאירוע גדול יותר, ועדיין, כשצריך לעמוד על הגבולות, על הקווים האדומים שלנו, אנחנו עומדים. אם אני שם את החיילים שלי במציאות מורכבת כמו שהיא היום, אז אני לא יכול לקבל את זה, מבחינתי זה קו אדום. אם צריך להסביר את זה לנשיא טראמפ, לא כי אנחנו רוצים לשפר עמדות, כי זה המצב, אין ברירה שלנו. ואני חושב שהנשיא טראמפ הוא יבין את זה בצורה מסוימת, כמו שהוא הבין את זה שאנחנו נשארים בדרום לבנון. שאגב, האמריקאים לחצו בעניין הזה, וראש הממשלה ידע לבוא ולהציב להם, להגיד להם, חבר'ה, אנחנו לא נזוז מפה עד שחיזבאללה מתפרק ונשקו. אתה מבין את התחושה כאן בצפון שהביטחון שלנו הופקד, שלא נאמר הופקר בידי ארצות הברית? בסוף במפקדה, בפיקוד הצפון, יש קצינים אמריקנים מהשלב הראשון באוקטובר שמלווים אותנו, זאת אומרת אנחנו כבולים. אתה חושב שאנחנו כבולים? אני חושב שצה"ל פעל בצורה פנומנלית בדרום לבנון. אנחנו ראינו גם סרטונים וראינו דברים שנמצאו שם, גם בבופור וגם באזור נבטיה וגם בכל דרום לבנון, החימושים שהיו מכוונים כלפי האזרחים שלנו, שהשד יודע מה היה קורה אילו בשביעי באוקטובר הם היו פולשים למדינת ישראל מהצפון. וכל הדברים הללו שאנחנו עכשיו מתארים ומזכים ומנקים לאורך החודשים האחרונים בעבודה מדהימה של צה"ל, אלו דברים שאנחנו צריכים לעשות אותם. ואם אתה רוצה להגיד שהידיים שלנו קשורות לחלוטין, זה לא נכון. וגם צריך להסתכל תמיד על התמונה הרחבה. יש לנו עוד זירות פתוחות, זאת אומרת אין לנו זירה סגורה, אבל יש לנו זירה מאוד מרכזית שהיא קשורה לאיראן, שאנחנו צריכים לראות מה מתפתח בכיוון שלה. אנחנו לא צריכים לקרוע את החבל, אבל כן אנחנו צריכים להציב קווים מאוד מאוד ברורים, עוצמה יהודית. והשר בן גביר ואנוכי ישבנו בקבינט וסרטטנו קו אדום שהוא רחוק מהקו האדום שהציב ראש הממשלה ושר הביטחון. אנחנו מעריכים אותה מאוד, בנושא הזה אנחנו חלוקים. אדוני השר, 83% מהצעירים היהודים בצפון שוקלים לעזוב את הגליל. הנתון המדהים שגם ראינו כאן מהמחקר, ש100% מבני 18 עד 29 ציינו שהמכשול העיקרי הוא תעסוקה, אפשרויות קידום, ולא דווקא חיזבאללה. תוסיף לכך את ה-69% בגליל, מהעסקים בגליל ששקלו לעזוב, ומעבר וסגירה. אתם הבטחתם להחזיר את הצפון למצב של שגשוג, לא רק לשיקום.
בפועל, כבוד השר, החזרתם תושבים ליישובים תחת שיפוצים עדיין, תשתיות חלקיות, ונדמה שהמצב הולך ומתדרדר. איזה החלטת ממשלה אופרטיבית, אחת, כזו שמביאה כסף, פטור ממע"מ, אתה מעביר מחר בבוקר כדי ליצור את ההגירה? אוקיי, את השאלה אני הבנתי, אני נמצא פה כל היום, אני שומע את זה מתושבים, אני עושה שיח תושבים ביישובים, בקיבוצים, בקריית שמונה עשיתי, הגיעו 400 אנשים, אני שומע את הדברים הללו, אני בקשר עם האנשים. אז קודם כל, כשאני מדבר קודם כל, הדברים שמנית פה, תעסוקה, חינוך, השכלה, ברוך השם, אנחנו הבקענו בסוגיה הזו, ולכן אני פה גם, ומדבר באוניברסיטת תל חי, ודברים כמו דיור בר השגה. אלו דברים שהיו ערב המלחמה, ומלווים אותנו ביתר שאת אחרי המלחמה, זאת אומרת, אחרי שהתושבים חזרו לבתיהם, והם ראו במקומות אחרים שהפערים החברתיים הרבה פחות גדולים ממה שקיים בקריית שמונה ובגליל המזרחי, ולכן הם אומרים, אוקיי, למה לי להיות כאן, אוקיי? עכשיו, בכל הדבר הזה אני שם בצל צילו את האירוע של הביטחון, כי אם אין לי ביטחון, אגב, הבוקר, בסדר? דיברתי עם חברה מאוד גדולה ממרכז הארץ, הבעלים של המפעל דיבר איתי, והוא רוצה לפתוח שלוחה פה בצפון, שאני ארגן לו מפגש עם ראש העיר קריית שמונה, כדי שיוכלו להתקדם. עכשיו, הוא אומר לי, תשמע, אני צריך לראות, כשאני בא לאירוע כזה, אני צריך לראות לאן מתפתחת הסוגיה הביטחונית. אני אבוא לשם, אחרי חודשיים יראו טילים על ה... אז עד שאני לא, וזה גם משהו שמשקף אותו לא רק למטה, אלא גם למעלה, הסוגיה הביטחונית חייבת להיות פתורה. ואז תוכל לראות פה צמיחה. אבל אני כן רוצה לנצל את ההפוגה של החודשיים האלו, של השקט היחסי שיש כאן, כדי להפיק את פסטיבל הצפון. לפני 3 חודשים כינסתי את הצוות שלי, אמרתי, עוד קיץ אחד, אם הצפון חווה את מה שהוא חווה בקיץ הקודם, העסקים מתרסקים לגמרי, זה יהיה וידוא הריגה. בוא נפיק פסטיבל ענק של 3 שבועות, שנביא את כל גוש דן, לגליל המזרחי ולגליל המערבי, לכל רצועה של קו העימות, ונעשה שם, נביא את האומנים הכי טובים במדינת ישראל מהשורה הראשונה, יחד עם הרשויות, עם המועצות, ונפיק פסטיבל ענק בעשרות מיליונים. זה יחזק את העסקים המקומיים, ייתן איזה בוסט. אז זה לא הזמן עדיין לגיים צ'יינג'ר? זאת אומרת, כרגע, אם אני מסתכל על כל החלטות הממשלה, 12 מיליארד שקלים, הגיים צ'יינג'ר, אולי היחיד שאני רואה זה אוניברסיטת תל חי, חוץ מזה אני לא רואה פה משהו שקורה. ואתה אומר בעצם אולי בוא נחכה עם זה כדי שיהיה ברור מה קורה עם המצב הביטחוני? לא, קודם כל כן. קודם כל יש דברים שצריך. דבר שני, יש 1,206 משפחות שהתחילו מעבר לאזור קו העימות ב4 חודשים האחרונים. אני יודע את זה כי אני עושה יוזמות ושיתופי פעולה יחד עם סטודנטים, בסדר? אגודת הסטודנטים וכפרי סטודנטים ותנועת אור וארגונים נוספים, כולל בקריית שמונה, שאני אומר להם, אתם מחוברים לשטח, בואו תביאו משפחות, אנחנו נתקצב לכם, נעשה פרסום, נביא רכזי קהילות, כל מה שאתם צריכים, רק תביאו משפחות. ואני בקשר, האנשים שאני הכי בקשר איתם, אם אנחנו מדברים על קריית שמונה, האנשים שאני הכי בקשר איתם זה המובילים. המובילים של המשפחות שעוזבות. אנחנו בתחרות, אני חייב לומר לך אישית, אנחנו בתחרות מול הנגב, גם שם חוו אסון מאוד מאוד קשה, אנחנו כולנו מכירים מה שכוכבים שם. תחרות זו לא המילה. אבל כשאני מסתכל, זה כן תחרות, אני אגיד לך למה זו תחרות, כי אנחנו מסתכלים על הממשלה שמעניקה 50% הנחה בארנונה לעסקים ולתושבים בעוטף עזה, אפילו בסדרות. הטבות המס אפילו בירוחם גבוהות יותר מאשר כאן, שלא נדבר על הכספים לשוטף שמעבירה הממשלה ליישובים בדרום, ונזכיר שמנהלת תקומה הוקצו מיליארדים הרבה יותר מאשר לצפון, שאסור לנו אפילו לחלום על זה. למה בעצם הממשלה מפלה את הצפון? תראה, הסוגיה שמטרידה אותי יותר זה לא הסוגיית האפליה, כי העבירו פה החלטות ממשלה של מיליארדים. הבעיה שלי אחרת. הבעיה שלי שב-2018 העבירו החלטה של 5 מיליארד שקל לטובת מיגון הצפון, ואתה יכול לבדוק בעצמך כמה מהתקציב הזה מומש. הבעיה שלי שמעבירים החלטות ממשלה ולא דואגים ליישום שלהם. ולכן, כשאנחנו באים ומעבירים החלטות ממשלה, רק שנייה, כשאנחנו באים ומעבירים החלטות ממשלה, התפקיד שלי לוודא זה שיממשו ויישמו את החלטות הממשלה. ולכן בשנת 2025
הדוח של מבקר המדינה וגם של משרד ראש הממשלה לשנת 2025, שבודק יישום החלטות ממשלה, משרד נגב גליל. אבל מה קורה עם הממשלה? רגע, שנייה, תן לי להגיד את זה. משרד נגב גליל, עם 98 נקודה משהו אחוז, אני עוד לא יודע כי זה עוד לא התפרסם, של ביצוע ויישום החלטות ממשלה. זה נתון קריטי, והלוואי וכל משרדי הממשלה יישמו את ההחלטות. הפקידים והשרים, כל הכבוד לך שהגעת לכאן, לא, אני לא מדבר, זה לא הכבוד. לא הכבוד, אל תכבד אותי, זה התפקיד שלי, אבל דבר אחד אני רוצה לומר. אבל איפה היתר? בסוף התושבים, תראה את הנתונים כאן. אם כל התקציב שהובטח בהחלטות הממשלה יעבור, התושב ירגיש את זה בקצה. רק התפקיד שלנו זה לוודא שזה יעבור מהר. אבל למה הממשלה מפלה אותנו? למה מה שנותנים לסדרות, לעוטף עזה ולדרום, אנחנו אומרים לנו באוצר וגם בממשלה, אל תחלמו על זה אפילו? לא, קודם כל הדברים, קודם כל אני מסכים, בסדר? אני מסכים, אני מנהל קרבות על זה, זאת אומרת, קרבות במובן המטאפורי, אבל אנחנו כל הזמן במלחמה. אני בא לאוצר, השעות שאני עושה במשרד האוצר ועם פקידי האוצר ועם אגף תקציבים, השעות יותר מאשר אני יושב עם אשתי, בסדר? אנחנו מנהלים את זה. אתה יודע מה זה משרד האוצר, זה כמו להוציא כסף מהאוצר, זה כמו להוציא מים מהסלע. זה אירוע מאוד מאוד מורכב, אנחנו מנהלים אותו. מה אם לא מבינים שאתה מבין שאתה נמצא כאן? אני חושב שאם הם היו פה יותר ופחות בירושלים, הם היו מבינים. ואני אומר את זה לכל שרי הממשלה. תבואו לצפון, אל תשבו בירושלים ותחשבו שיש לכם מונופול על השכל. תקשיבו לתושבים, תקשיבו לאנשים, תקשיבו לכאב, ואז תלכו לירושלים לבנות תוכניות בשיתוף עם המועצות ועם הרשויות. כי בלי זה אתה לא תבין לעולם את המצוקה של משפחה צעירה בקריית שמונה שסופגת טילים או סופגת אזעקות, או אין להם תעסוקה, או החינוך שלהם בבתי הספר נסגרים כל שני וחמישי. זה מציאות שרק כשאתה נמצא בשטח, אתה יכול להבין ואז אתה יכול להילחם עבורם, וזו הסיבה שהעתקתי את מגוריי למשך שנה וגרתי בחנה סנש 16 בקריית שמונה כדי לראות בעיניים ולפגוש את התושבים בסופר, בחדר הכושר ובכל מקום שבו הם צריכים אותי. שאלה אחרונה לסיום, קצת ברמה ארצית יותר לאומית, אבל נוגעת מאוד לאזור שלנו. אני עכשיו דיברתי עם חברים שלי פה שמשרתים באל-חיאם, בחממיס. אין להם מושג מתי ייגמר הסבב המי יודע כמה, כבר ימים 300, 400, 500 ו-600 ימי מילואים. בזמן הזה הממשלה שלכם, שאתה חבר בה כרגע, עוסקת בקידום חוק שיפתור רבבות משירות צבאי. איך אתה כשר החוסן הלאומי, לא נשכח את זה, מסתכל בעיניים של בעל עסק מקריית שמונה ואומר, זה מה שאנחנו צריכים לעשות בעת הזאת. אתה קודם כל בוא ניתן לך רקע. אני הייתי לוחם בגולני. אגב, אני חושב שזו הסיבה שגדי פרגן לי, כי מגולנצ'יק לגולנצ'יק, מה שנקרא. והייתי גם מבריך הרבה שנים. זאת אומרת, אי אפשר לחשוד בי שהתורה לא חשובה לי, ואי אפשר לחשוד בי גם שהצבא לא חשוב לי. ולכן אני חושב, ככל וזה התלוי בי, כל אחד צריך להתגייס לשירות צבאי. א', כי זה ערכים שאנחנו כמדינה רוצים שככה המדינה שלנו צריכה להיראות. וב', כי אנחנו צריכים לוחמים. כי אנחנו לא ניקח שכירי חרב שיעשו עבורנו את העבודה, וכי יש לנו 7.5 חזיתות שאנחנו פתוחים בהן. בסדר? ויחד עם זאת, אני חושש. אני אגיד לך למה אני חושש. כי כל מה שאני רואה כיום, לצערי לא גייס חרדי אחד. עכשיו אפשר להחליט שאנחנו רוצים להעניש את החרדים. יש כאלו שאומרים, אז בוא נעניש אותם ונגמור את הסיפור. אני לא חושב שהמטרה היא להעניש את החרדים, אני חושב שהמטרה היא לגייס אותם. ומה שאני רואה כרגע, השוט שמשתמשים בו לא מגייס חרדי. אני אגיד לך מה הוא עושה. ואני אומר את זה בצער, כי אני בקשר עם מנכ"ל נצח יהודה, אלי לוי, שהוא אומר את זה בעצמו. אין מי שגייס חרדים יותר מהבן אדם הזה בעשור האחרון. והוא אומר לי, תקשיב, היום לגייס חרדים הרבה יותר קשה לי מבעבר, כי הפלג הירושלמי התחזק, הקיצונים התחזקו, הם משביתים את המדינה, והחרדים לא מתגייסים, הפוך, זה הפך להיות חרם על מי שמתגייס. ולכן אני חושב שצריך לעשות כמה דברים. דבר ראשון, לנתק את הגיוס מהעסקונה החרדית. כשאני מדבר על מכסות, זה מאוד מטריד אותי. כי כשמכסות זה תלוי בכמה אנשים שמחליטים, חורצים, כמה עסקנים חרדים, סליחה שאני אומר את זה, שיחרצו את דינם של ההוא מתגייס, והוא לא יתגייס, כי ההוא יש לו פרוטקציה, והוא יש לו קשרים. זה צריך להפריט את האירוע, לגשת לבחור צעיר חרדי, לתת תמריצים, לתת מלגות, לתת מענקים, ויש היום מסלולים ייחודיים, כך למשל, מג"ב, רק שנייה, מג"ב, בסדר? במשרד לביטחון לאומי,
אני הסתכלתי על נותנים עלייה של כמעט 800% בגיוס של חרדים למג"ב. אגב, בשקט הם עושים את זה. ולמה? נותנים להם את התמריצים הרלוונטיים. וחוק הגיוס משיג את זה לדעתך? חוק הגיוס שלנו עכשיו אנחנו במחלוקת. אני לא חושב שיש חוק גיוס כרגע שיגייס חרדים. זו האמת. בסדר? במציאות הנוכחית, בטיוטות הנוכחיות, אנחנו צריכים לחשוב מחוץ לקופסה, ואנחנו צריכים... אז אנחנו נסיים את זה, גדי איזנקוט ממש עכשיו נתן את המשפט שלו, כבוד השר, שאומר שעל זה לא מתפשרים, וגם הולכים לבחירות חוזרות, אם אין חוק גיוס אמיתי ונכון. אתה מסכים ואתה גם אומר את האמירה הזאת? אני חושב שגדי איזנקוט עשה דברים גדולים בחייו, ואני חושב שצריך, בעזרת השם, נראה בבחירות בעזרת השם עם ישראל יכריע, אבל אני חושב שאני לא בטוח שהוא יוכל לתקף את המילה שלו ביום שאחרי אם הוא ירצה להיות רלוונטי בצורה מסוימת. אני לא חושב שהוא יהיה מסוגל לעמוד במילה הזאת, זו דעתי, כן? הפוליטיקה זה דבר מאוד מורכב, יש לך הרבה מאוד שחקנים, והוא יצטרך לוותר על כמה ערכים. אני מקווה שהוא יודע לעמוד מאחורי המילים של עצמו. בכל מקרה, אני מקווה גם שתקום ממשלת ימין בבחירות הבאות, גם אני מקווה. כבוד השר יצחק וסרלאוף, השר לפיתוח הנגב והגליל והחוסן הלאומי, תודה רבה שהעזת והסכמת להגיע. תודה רבה לשר וסרלאוף, תודה רבה ליאיר.